שנים רבות, נעימות וטובות, השם ישמרכם ויחייכם, עם ישראל הקדושים, אנחנו מתחילים את השנה החדשה, עומדת בפתח השבת החשובה שנקראת שבת בראשית, וכתוב בספרים הקדושים שהשבת הזו יש לה כוח גדול מאוד להשפיע אור עצום לכל השבתות של השנה הבאה, ולכן צריך להתכונן מאוד לשבת הזו, שבת בראשית, ולהכין את המאכלים המשובחים ביותר, לשתות את המשקים המתוקים, להכין עונג שבת, לפאר את שולחן השבת, לשמוח בשבת הזו, כי השבת הזו, שבת בראשית, היא יש לה כוח גדול ומיוחד להשפיע עלינו לכל השבתות של השנה הבאה בעזרת השם. וזו זכות גדולה מאוד שלנו, עם ישראל. אנחנו החיים הנוראים אחרי החגים הקדושים, חג הסוכות והושענא רבה ושמיני עצרת וברוך השם שמחת התורה. כולנו רקדנו ושמחנו בשמחת התורה. יש שיר מיוחד ששרים לכבודה של תורה, שמחונה, שמחונה בשמחת התורה. שמחים ורוקדים שיש לנו עם ישראל את התורה הקדושה. מה הכוח של עם ישראל? זו התורה הקדושה. כמו שאומרים בליל הסדר, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. יש כל הזמן אויבים ומגפות וסכנות וצרות צרורות. ומה עומד עלינו? מה מציל אותנו? והיא שעמדה לאבותינו ולנו, זו התורה הקדושה. לכן אנחנו שמחים בשמחת התורה. רוקדים וקופצים באוויר ועושים הכל לכבוד התורה הקדושה, שיש לנו את האפשרות לשנות את המציאות של החיים. בן אדם אומר, הנה כבר 20 שנה, 15 שנה, 10 שנים, לא הולך לו בחיים, הכל מרגיש כל כך ככה, בלי מצב רוח ו... לא מרוויח ורק הפסדים, אומר אולי כבר חס ושלום ככה כל החיים שלו ימשיכו להיות כאלו. לא, אם יתחזק בתורה, יתחזק במצוות, ייתן צדקות, יעשה חסדים, יהיה קשור עם התורה, ואם לומדי התורה, הקדוש ברוך הוא ישנה לו את החיים לטובה ולברכה, כי זה הכוח של התורה הקדושה, שיש לה את האפשרות